י"ד כסלו, היום בו התקיימה החתונה המלכותית של הרבי מלובביץ' עם הרבנית חיימושקה בוורשה. אלפי אנשים קיבלו את פני הרבי בבואו מן הרכבת, וההתרגשות הייתה בשיאה. ערב החתונה הרבי ערך חתן מול לתמימים, שם התוועדו ורקדו עד מאוחר. בחתונה קהל המשתתפים היה עצום. הניגון ד' בבות והחופה הרטיטו את ליבות כולם. המאמרים והשיחות הלהיבו את השומעים, והשמחה העצומה והריקודים נמשכו עד אור הבוקר. את חתונתו של הרבי חגגו בנוסף הרחק משם ביקטרינוסלב. הוריו של הרבי, רבי לוי יצחק והרבנית חנה, אשר לא התאפשר להם להיות נוכחים בחתונה, ערכו סעודה גדולה בביתם, והשמחה נמשכה כל הלילה. בהתוועדות שבוע פרשת וישלח תשי"ד התבטא הרבי על חתונתו. בכלל חתונה היא עניין כללי אצל איש פרטי. אולם אצלי, הרי על ידי כך הוכנסתי לאחר מכן לעניינים כלליים. זהו היום שקישרו אותי עמכם ואיתכם עמי, וביחד נתייגע לגאולה האמיתית והשלמה. יעזור הקדוש ברוך הוא שנראה פרי טוב בעמלנו.